היי חברים, מה שלומכם? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וואי ספורט פיטנס סטודיו, והיום אני אדבר איתכם על סנאץ', תרגיל הסנאץ' לשרירי הכתף, תשארו איתי. אוקיי חברים, אז אני לא אדגים לכם את תרגיל הסנאץ' מההתחלה ועד סופו, אבל מה שאני אדגים לכם זה תרגיל עזר שעובד על שרירי הכתפיים, שיכול לסייע לנו בשיפור תרגיל הסנאץ'. אנחנו מבצעים את הפעולה הספציפית רק של שרירי הכתף בזמן התרגיל, ואני אדגים. בעיקרון התרגיל הזה יכול להיות או ממצב הזה, או ממצב שממש ישיבה נמוכה עם ישבן צמוד לרצפה, אני אדגים את זה בשתי הווריאציות. אז אנחנו נמצאים במצב הזה, ואנחנו חותרים את הידיים כלפי מעלה ומביאים את המוט לשיא גובה, ואז מסובבים את הכתפיים כדי שהמוט יגיע מעל הראש. ובחלק בישיבה הנמוכה, זה בצורה הזאת, זה גרסה יותר קשה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, זה תרגיל מאוד קשה. זה עובד אך ורק על חגורת הכתפיים. כמובן שהגוף נמצא במצב לא נוח, אז הוא גם מתעייף. זה תרגיל שמעלה דופק מאוד חזק, קלין סנאץ' באופן כללי מעלה את הדופק מאוד גבוה, התרגיל הזה גם מעלה את הדופק מאוד חזק, המטרה היא לשפר את העבודה של הכתפיים, של מסובבי הכתף, של הכתפיים באופן, באופן כללי, חגורת הכתפיים, לכן הכנסתי את התרגיל הזה כתרגיל ספציפי לשרירי הכתף, אין לי אוויר. וזהו, בעיקרון, כמו שהראיתי, אפשר לבצע את התרגיל הזה גם במצב של חצי גובה וגם במצב של ישיבה נמוכה. זה הכל לפי היכולת שלכם, תבצעו את התרגיל הזה. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.